ניסיתם ללכת לטיפול זוגי? פחות מאמינה בשפטורים זמניים. מה אם לגרום לו קצת לקנא? חשבת אולי לצאת עם איזה סקוטר? טפו, חס וחלילה, השתגעת. צודקת. אולי תיכנסי לקבוצת קרואים קרואות? תמצאי לך שם ריבאונד? אין לי שובוק, כולם שם יחפנים. תכלס. נו אז מה, תשבי בבית? תצאי קצת להתאוורר, הופעות, משהו. אני כבר לא בנויה על סירחון גרביים הזה. לפחות סיימתם את זה בטוב? את האמת שכן, אבל אני עדיין מעכלת את כל הצלקות שהוא השאיר לי. אז יש מצב לפרק ב' בקרוב? ממש נקשרתי אליו. אני לא רואה את עצמי הולכת עם אף אחד אחר. נשמע שאת ממש נעולה עליו. תראה, איתו זו הייתה פשוט תשוקה שלא נגמרת. אשכרה. אם הוא שומע אותנו עכשיו, יש משהו שהיית רוצה למסור לו? שישלח לי את הצילומים שלנו יחד. שומע? שלח לה את הצילומים. תודה.